כמעט 30 מיליון צפיות יש כבר לטו דו בום, אני מניח שאת המילים אתם מכירים, הילדים בטוח יודעים וגם אולי אפילו חלק מהצעדים. והבילוי הפופולרי ביותר בימים האחרונים באזור המרכז, אולי בכל הארץ, עולים לרגל לסט של טו דו בום, ללוקיישן המרכזי, בית העירייה הראשון בכיכר ביאליק. יצאנו לשם גם כדי לפגוש כמה מהבליינים הצעירים, תראו. בתידה לגל תחליקו לבן אפילו לחלל קל קל נבל פה כמו בסאון פאולו אז בואי תקשיבי לי ניניה תפסיקי להיות לי קשסה חריף איתך כמו קייפיריניה הבילוי של הקיץ זה לא בלונה פארק או בחוף הים באוגוסט הזה הולכים עם הילדים לשחזר את טודו בום תל אביב כמה הכל יפה לך לא סתם אומרים יגיע שמח לבד זה התחיל לפני כחודש, הכיכר שקרויה על שמו של המשורר הלאומי חיים נחמן ביאליק, שאף תקופה גר בבית הסמוך, הפכה למוקד עלייה לרגל. נורא חי, הכל שם זז ונורא צבעוני ודעתי יפה. אפילו ראש העיר של תל אביב. כן. פעם הייתי ראש העיר, היום אני טו דו בום. ואם אתם כבר נמצאים שם, יד בית העיר, תיכנסו בפנים. יש תערוכה נהדרת. כל בסדר, טו דו בום, טו דו בום, טו דו בום. פירים בום. הבאתי פה את עוז וליבי, כמובן בשביל להצטלם באתר של טו דו בום. האמת שאנחנו מוצפים מתמונות בפייסבוק, באינסטגרם, בכל מקום אפשרי, תמיד שולחים לנו כשאנשים הולכים לשם. מה השעת המושלם? זו שאלה טובה. תלם נמוך? עלייה במדרגות היא קלאסית, אני חושב שכולם עומדים שם וישר מרגישים הרצל. בכל בוקר מספרים עובדי בית העיר תל אביב יפו שכיום פועל באתר, מגיעים עשרות ילדים להצטלם כמו סטטיק ובן אל. עושים מצעדי ריקוד לעבר הבניין, עולים במדרגות ועושים סלפי בחזית. מגיעים, עומדים פה, מצטלמים, שרים את השיר, ההורים בדרך כלל למטה מצלמים אותם, אבל לא נכנסים ברובם למוזיאון, מסתכלים בלצלם את הקליפ ולהמשיך בסלפי. בתל אביב. וזו החוויה. כמה פעמים צריך לשמוע, וברוב המקרים ככה לא ביצועים מספקים. חלקם אפילו משחזרים את הקליפ ממש, בשירה בכיכר. אלמוג, תקשיבי לי ניניה. תפסיקי להיות לי קשסה. חלים את הכל קריניה. קצ'יניה. קצ'יניה. את לוקה. אלמוגה. טוטו בום, טוטו בום. בול.